כאילו לא מספיקות הבעיות האחרות בעקרונות עצמם שהפכו עמוסים מאוד, אם בכלל מצליחים לעלות לרכבת, בימים האחרונים אלה המראות בכניסה לתחנות. תור לבידוק הביטחוני, תחנת חדר המערב, 8:20 בבוקר. היום פשוט הגעתי בבוקר לתחנה והיה תור מטורף שאולי איזה 50-60 איש, ואני מדברת השעה 8:10 בבוקר, מגיעה לשם, אני רואה מאבטח אחד. מאבטח אחד על תחנה עמוסה, וכולם מתחילים כבר להתעצבן. עוד 3 דקות הרכבת יוצאת, והרכבת ישראל לא יודעים להעמיד עוד בודקים כדי לבדוק את מי שנכנס. שנייה, תעשו רגע סדר. וכדאי שאתם תעשו סדר. ועוד דקה יוצאת הרכבת. תפתחו את הדלת! אז זה נשמע לך הגיוני שבגלל שאתם לא יודעים להעמיד עוד בודק בכניסה אני מאחר עכשיו לאוניברסיטה? יש בעיה. מה, הנה, בוא תספר לכולנו מה הבעיה. תיגש להנהלה. מעניין אותי באמת לדעת מה בדיוק הבעיה. אם אתה עכשיו מצלם, שירות לקוחות. אולי בגלל התוצאות הכספיות הבעייתיות החליטו ברכבת לקצץ איפה שרק אפשר. אחרת קשה להסביר את התורים בתקופה האחרונה. כאילו אנחנו מדינת עולם שלישית. בנוסף עכשיו לכל העיכובים והאיחורים שאנחנו צריכים להתמודד עם הרכבת, יש גם את העניין הזה של לבוא מספיק זמן לפני לתחנה, כי אתה יכול בעצם לפעמים לפספס רכבת בעמדה לתור הבידוק. מכונות השיקוף לעתים לא פועלות באופן מלא, נסגרות תוך כדי משמרת, דבר שגורם להרבה נוסעים להתמרמר, מאבטחים הורדו מהמשמרות, והשטח קשה. אמרתי למאבטח, אתה רואה שיש פה כך הרבה אנשים, למה אתה לא נותן לנו להיכנס? הוא אומר, אל תבוא אליי בטענות, תפנו לרכבת, צמצמו לנו בכוח אדם. יש לפעמים רק מאבטח אחד, יש הרבה נוסעים שנוסעים, ולמעשה אתה יכול לפעמים לעמוד 30 אנשים לפניך. סידור העבודה לחודש ינואר שהתקבל ממש לא מזמן גילם את מה שאתם כנראה מרגישים בשטח. הורידו שליש מהמשמרות בחלק מהמקרים. החיתוכים במקומות מסוימים עמוקים יותר, באחרים פחות. חלק מהמאבטחים טוענים שככה פשוט אי אפשר להמשיך, לא בשכר, אבל גם לא בזעם של הנושאים. לא קיבלנו שום הודעה. מהרגע להרגע קיצצו לנו את המשמרות בסדר גודל של קרוב ל-30%. מכונות שיקוף למשל בשיא הלחץ לא עובדות. אנשים מאחרים בגלל זה לרכבות בענק. ההנהלה בכללי לוקחת החלטות מהמשרדים הממוזגים שלהם, מפריחה בלונים, ואנחנו אלה שנמצאים בשטח ואוכלים את העצבים של הנושאים. אין להם מושג מה ההשפעות של העניין הזה בתחנות. כלום. ועכשיו זה נהיה כבר ממש מכה. מאוד מעניין אותי לדעת מה בדיוק הייתה הבעיה היום בבוקר, שאתם לא יודעים להעמיד עוד בן אדם שיבדוק בכניסת תיקים. אז עד מתי בדיוק יימשך הקיצוץ והאם הוא בדרך להתרחב, קשה לומר. אבל דבר אחד בטוח, אם קשה ברכבות עצמן, נהיה קשה גם בתור לרכבות. מרכבת ישראל נמסר לנו בתגובה, איכות הביטחון לא נפגעת ואף מחוזקת הודות לאמצעים טכנולוגיים. קיימת השפעה על כמות מסוימת של עמדות בידוק בתחנות, בעיקר בשעות השפל. התהליך עדיין נמצא בעבודת מטה וטרם נקבע סופית. כמה עמדות בידוק ירודדו בשלב הסופי.